לרוח הקודש, היא הייתה מאורסת ליוסף. יוסף היה אדם טוב שאהב את אלוהים. הוא ידע שכאשר אנשים ישמעו שמרים בהיריון, למרות שעדיין לא נישאה לו, יאמרו עליה דברים מאוד לא יפים. יוסף חשש שאנשים יתייחסו אליה ביד קשה, ואולי אפילו ינסו לפגוע בה. לכן החליט להרחיק אותה מנצרת. בעודו חושב על כך, בא אליו מלאך אלוהים ואמר, יוסף בן דוד, אל תפחד, מרים הרה מרוח הקודש. היא תלד בן ואתה תקרא את שמו ישוע, כי הוא יושיע את עמו מחטאיהם. כי דבר אדוני מעולם הניתן